אני רוצה לשאול אותך, ישראל, שלך יש שאלת רב, למי אתה פונה? מי הרב שלך? האמת היא שלרוב אני פונה לאבא שלי, באמת. אבל לעתים יש רבנים מסוימים. אז אני רוצה להכיר לך רב גדול בתורה, שעונה על שאלות, זה מה שהוא עושה כל היום, הוא קם בבוקר, מתחיל לענות על שופטים. הרב מצליח בן דור, שלום לך. שלום גם לישראל, שאומנם לא אמר את שמי, אבל שלום גם לו. שלום. שלום לך. לא אמר את שמך, אני אמרתי את שמך. נכון, אבל הוא אמר שהיה שואל את אביו. אז דע לך ישראל שאביך היה שואל אותי וכן הלאה. שידע. בסופו של דבר כולם, כל הדרכים מובילים לרב מצליח. אכן, כן. מה שלומכם, חברים? הבנתי שאנחנו הולכים לעסוק בסוגיות חתיות כבדות משקל. כן. כבדות משקל. הפעם... כן. סוגיה מעניינת במיוחד. בדיוק, הפעם בחרתי דווקא לענות לגולשים מהרדיו ששאלו אותי באתר הפייסבוק שלי שם. ואתן לך דוגמה. כן, יש דף פייסבוק לרב מצליח, וגם מאזיננו וגם אנשים מכל... כל קצוות תבל, כן. כל קצוות תבל. אז שאלו אותי ראשית, פנתה אליי אישה ושאלה בנוגע למה דין אדם שחלם חלום ובחלומו הוא מת. ובכן, אומר הכתוב, אדם או אישה אשר חלם חלום ובחלום חלם שהוא מת ולמחרת התעורר בבוקר ומת, הרי זוהי סגולה לאריכות ימים. כך אומר הכתוב. זה הדבר. זה ראשית. מעולה, אז לא לדאוג. לא לדאוג בדברים האלה. אבל רק אם זה יתגשם. רק אם יתגשם, ודאי. אם זה לא יתגשם זה היה חלום סרק. סרק. אם יתגשם זה... סרק. כן, אם יתגשם מובטח לו שמחת חיים ואריכות ימים. עכשיו, היה עוד בן אדם שבחרנו, ושאל שאלה מאוד יפה. ודאי ישראל גם מתעניין. הוא אמר, מה דין אדם שמצא שערה במרק? כך שאל. ויש פה... זה לא קורה הרבה. אתה קרח? אתה לא מוצא שערות שלך. שערות של אחרים. שיש הבדל בין שערות שלך לשערות של אחרים, מבחינה הלכתית. יש פה עניין גדול. עלית על הדבר, אתה איש חכמים. בוא תראה מה אומר הכתוב. אומר הכתוב שהוא אדם או אישה אשר מצא שערה במרק, יוציא את השערה, יביט בה, אם זיהה את מקורה בבירור, יסלקה וימשיך לאכול. לדוגמה, אם הוא מצא שערה אדמונית מטולטלת וחברו הסועד לצידו הוא אדמוני ומטולטל, הוא מוציא אותה ויכול להמשיך לאכול, כן? מוציא ידי חובה את שערה, כן. את השערה. אבל, ופה יש אבל, כן? כן. אבל אם לא זיהה את מקור השערה, ישפוך הצלחת ויגרד את מלוא הסיר בשמן זכוכית. וכל זאת למה? למה? כיוון שהשערה, אומר הכתוב, שורשה בראשו ובמקור מחשבותיו של האדם. ומשם היא יונקת וגדלה, וייתכן באותה שערה היא ינקה ממחשבות זדון לא עלינו, ועל כן אסורה. אתה מבין הדבר? עכשיו... אם מחשבות לא טהורות, מתחת לשערה... משורשה, שם פרחה. עכשיו תראה, למה סיפרתי כל זה? כי יש פה סיפור יפהפה. יש פה דבר יפהפה, שמספרים על רבי סורון מסורן, ודאי אתה מכיר אותו. אז מספרים עליו, רבי סורון מסורן, מהעיר סורן. מהעיר סורן. כן. אנחנו פחות חזקים בחכמי דתות המזרח. כן, למדנו רק אשכנז. של הציבור הדתי-לאומי. האמת הוא היה מעורב, אבל זה כבר סיפור אחר. אבל מה אמר בעניין? מספרים עליו שהיה משתדל ומקפיד לאכול אך ורק בגלל העניין בחברת קרחים. תמיד היה הולך ואוכל רק עם אנשים קרחים, שמא ייפול שערה. ובאחת הפעמים מצא שערה בצלחתו, הביט סביב, הוציאה והמשיך לאכול, כך עשה. פנה אליו אחד מחבריו הקרחים ואמר לו בכעס, רבי סורון, ראיתיך, ומדוע זה המשכת לאכול המרק, שהרי כולנו כאן קרחים, ואתה יודע, יכול להיות שהשערה היא בטוח היא לא שלנו, ויכול להיות שמדובר בשערה של חוטא גדול לא עלינו. צחק רבי סורון ואמר לו, שב ידידי, מזהה אני את שערות גופך. שתק הקרח וישב. זה המסר הסקל. אוקיי. כרגיל הרב מצליח. יש רגע בשיחה שלנו שכולנו מתכווצים באי נוחות. גם רבי סורון התכווץ, ידידי. היה מביך, גם הקרח שם ישב ושתק. לא אמר דבר.
לא, זה שהמסקנה שלו הייתה להמשיך לאכול. זה הדבר הגדול בסיפור הזה. הוא זיהה את שערות גופו במרק. זיהה והמשיך ואכל, אמר לו שתה. לא, יכול להיות, אנחנו באמת יותר מכירים את רבני אשכנז, ויכול להיות שמצאנו פה את המקור למנהג של לגלח את שערות ראש האישה. בקהילות אשכנז. יש קשר בדבר, נכון. זאת אומרת, יש קהילות... שיער באישה ערווה, אתה צודק, אכן. שמגלחים את השיער, ויכול להיות שזה העניין, כי באמת לבוא לידי אכילת שיער במרק. יש פה חשש גדול. ענית בדבר, יפה, הגדלת את הדבר. זה שיחת טלפון של כמה דקות. זה שיעור גדול, מי שרוצה, באמת, הרב מצליח מעביר שיעורים, אחת בשבוע. איך אומרים? לא על רגל אחת צעירה. זה בכלל צעירה, עם שיער. כן, תודה רבה לך. תודה חברים, תודה. הרב מצליח בן דור, שיהיה שבוע טוב. שיחפשו בפייסבוק, באתר, שאלות, כן. מאזיננו מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של הרב מצליח בן דור, להעלות שאלות. שאלות, אני מבקש, שאלות חכמות, לא שאלות שבאות סתם ככה לזלזל ברב. שאלות רציניות, דברים שמטרידים אתכם בחיי היום-יום, וכאן בפינה שלנו הרב מתחייב לענות על השאלות. נכון. תודה רבה. תודה רבה לך, כבוד הרב. תודה חברים, תודה.